שלום לכולם, קוראים לי אורן, מנהל פיתוח עסקי בבוא אידיאז. בוא אידיאז, למי שלא מכיר, חברת פיתוח שמתעסקת בעיקר בפרויקטי ווב. אנחנו בונים ומפתחים אתרי אינטרנט, בעיקר e-commerce, על הפלטפורמה של שופיפיי. כל מה שקשור בנושא של פתרונות ופרויקטים בווב, על מנת לעזור ולהקל בתהליכים כאלה ואחרים. היום אני רוצה לדבר איתכם על הנושא של עיצוב. שואלים אותי לא מעט אנשים בתחילת הדרך, בתחילת דרכם, בדרך להקמת אתר, על הנושא העיצובי. וחשוב לי נורא לתת אולי איזה שהם כמה דגשים למי שככה פוגש את הפלטפורמה בפעם הראשונה, או שאולי אפילו קצת הלך בתוכה כמה צעדים, ותוהה לגבי הנושא הזה של עיצוב. אם אתם אוהבים את התוכן שאנחנו משדרים לכם, ומתעניינים בשופיפיי, ורוצים לשמוע טיפים נוספים, או הקלטות כאלה ואחרות שאנחנו עושים באופן קבוע, אתם מוזמנים להיכנס ולהירשם לערוץ היוטיוב שלנו, ומשם תוכלו לקבל נוטיפיקציות כל פעם שנעלה סרטון חדש. נתחיל מזה שצריך קודם כל לשאול, וצריכה להישאל השאלה מהצד שלכם כמובן, מדוע אני רוצה עיצוב? למה אני צריך עיצוב? האם זה בהחלט משהו שאני צריך היום בתוך העסק שלי? בהרבה מאוד פעמים התשובה תהיה כן, כי גם התבניות עצמם של שופיפיי, התבניות הרשמיות, הם גם בעצם סוג של עיצוב שאתם בוחרים להלביש או לקיים בתוכו את האתר שלכם, את החנות שלכם. אז כן, יש לזה משמעות מאוד מאוד חשובה. אבל השאלה היא באמת, באיזה גישה ללכת? כמו שאמרתי קודם, יש את הגישה היותר צנועה של הדברים, והיא בעצם היכולת לבחור מתוך 70 תבניות, את התבנית שהיא הכי נכונה לכם בעסק. עלות העיצוב לצורך העניין יהיה $180. ויכול להיות שאתם תרצו לעשות גם פיתוחים או שדרוגים או התאמות אישיות בהמשך, וזה עדיין יהיה יותר זול מלהמציא את הכל מאפס. בחנות התבניות של שופיפיי אתם תגלו שהם חילקו את התבניות עצמם לקטגוריות. זה יכול להיות קטגוריות של אופנה, קטגוריות של תכשיטים, קטגוריות של אוכל. הם עשו את זה כדי להקל על אנשים למצוא תבניות מסוימות שהם בהכרח אולי רואים אותן כפופולריות בתחומים מסוימים. חשוב להגיד שזה לא אומר שאתם לא יכולים לבחור תבנית שהיא כביכול בקטגוריית אוכל למותג אופנה. זה בסופו של דבר תלוי מה מתאים לכם. וכשאתם עוברים על התבניות, תסתכלו על דף הבית, תסתכלו על דף המוצר, תראו איך הדברים האלה נראים, תראו איך הדברים האלה מתנהגים, וככה תעשו את הבחירה של התבנית. לפי הפיצ'רים שיש בכל תבנית, ולפי מה שהיא בעצם מאפשרת לכם לקבל ברמה העיצובית. הגישה השנייה היא גישה שבעצם באה ואומרת, אני מכניס לתוך הפרויקט שלי היום כובע נוסף של מעצב וובי, גרפי כמובן, ואז אני כלקוח, ואני גם כחברת פיתוח, אני יכול להגיד, אנחנו מבינים שיש פה עכשיו איזושהי פעולה שגם הולכת להשמיש יותר משאבים מהצד שלכם כבעלי החנויות, וגם הולכת לעכב במידה רבה, או במידת מה, את העלייה שלכם לאוויר. כי אנחנו כחברת פיתוח לא נוכל להתחיל לעבוד עד שלא נקבל את העיצוב בכללותו. ויש לזה כמובן גם הרבה מאוד משמעות מבחינת העלויות, וגם את זה לא נוכל לדעת להעריך עד שלא נקבל את העיצוב בשלמותו. כמובן שאני מכניס פה גם את הנושא של מובייל אל מול דסקטופ, ושוב, אם אנחנו הולכים ובונים את החנות שלנו על בסיס תבנית, אז אנחנו נקבל את זה משופיפיי out of the box בצורה כזאת שהאתר יהיה רספונסיבי גם במובייל וגם בדסקטופ. אם נרצה לעשות אחרת, ונרצה לקחת מעצב חיצוני, שיעשה לנו עיצוב מסוים לדסקטופ ועיצוב מסוים למובייל, אז פה אנחנו עוד פעם מתחילים קצת להסתבך, ושוב, זה לא שזה בלתי אפשרי, זה לא בלתי אפשרי, זה יחסית אפילו, הייתי אומר, לא מורכב, אבל עם זאת, משהו שצריך לחשוב עליו, כשמשנים בעצם את התבנית, כשמשנים את הגריד. בנושא הזה של שינוי התבנית, או יותר נכון, הרבה מאוד אומרים לי, יש לי מעצב גרפי, יש לי עיצוב. אז אני רוצה רגע שתעשו את ההבדלה בין עיצוב שמשנה את הגריד של התבנית, זאת אומרת עכשיו אני מוריד סקשן שלם מתוך התבנית ומוסיף שם חד קרן שיוצא מהמסך. זה בהחלט יצריך כובע של מעצב חיצוני, זה בהחלט יצריך הרבה מאוד עבודה מהצד של המעצב, לעומת כשאתם מדברים על עיצוב, יש לי מעצב, שבסופו של דבר כל מה שהוא עשה הוא לקח תמונה והכניס איזשהו לוגו או איזשהו פונט מסוים, ובמקום הזה כחברת פיתוח אותי הרבה פחות מעניין,
כי בסופו של דבר, כשאני מקבל מכם את הקובץ, אני מקבל אותו כקובץ. זה לא משנה מה יש עליו, על התמונה, זה גם לא אמור להשתנות לכאן או לכאן, ולכן במקום הזה, כשאתם מדברים על עיצוב, האם אתם צריכים לעשות את ההבדלה בין עיצוב גרפי שמתבסס על החומרים או על התוכן שאתם יוצקים לתוך האתר, אל מול עיצוב גרפי שהמהות שלו זה באמת לייצר גריד חדש על התבנית, או לשנות את הגריד הקיים, ובשני המקומות האלה זה עולם ומלואו. חשוב לדעת, העיצוב יש לו השפעה מאוד מאוד גדולה, גם על תפקוד וגם על זמני הטעינה של האתר שלכם. ככל שהעיצוב יהיה מורכב יותר ומיוחד יותר, יהיה לזה משמעות, כמו שאמרתי, בזמני הטעינה ובחוויית המשתמש שאתם תרצו להנגיש ללקוחות שלכם. וזה נושא שהוא סופר סופר חשוב. כשחוויית המשתמש נפגעת בגלל שאתם רוצים להראות משהו ויזואלי נורא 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 מיוחד, אז יכול להיות שפה אתם חוטאים למשימה שלכם בלהקים אתר שמוכר, ופה אתם צריכים עוד פעם לשאול את עצמכם את השאלה ולהבין איפה הגבול הדק בין העיצוב לבין חוויית המשתמש. אז תודה רבה שצפיתם ונתתם לי קצת מזמנכם, או שהקדשתם קצת מזמנכם. אם אתם רוצים לקבל מאיתנו חומרים נוספים, ואם יש לכם שאלות נוספות, או שהייתם רוצים שנדבר על נושא מסוים, אתם מוזמנים לכתוב לנו, או לי, באופן אישי, אתם יכולים לראות את הפרטים למטה. מי שרוצה להירשם לערוץ היוטיוב שלנו מוזמן להתעדכן מדי שבוע או שבועיים, אנחנו מוציאים חומרים חדשים, ושיהיה לכם שבוע נפלא.